אם הייתי רוצה להגדיר אותו ולסכם את האישיות שלו, כמו שהרב פרץ תמיד רגיל להגיד במילה אחת, הייתי אומר נכבדות. נכבדות לא מתוך גאווה, נכבדות מתוך ענווה, מתוך צניעות, מתוך אצילות, מתוך רוממות נפש. אנחנו בפרשיות האחרונות קוראים הרבה על יוסף הצדיק. יוסף הצדיק חלם להיות מלך, הוא באמת היה מלך כמה שנראה, מגיל 30 עד גיל 110, זה 70 שנה מלך, עם המלכות שהייתה בו, אבל היה בו את הענווה. אנחנו רואים איך שהוא אומר לאביו הנני, איך שהוא אומר בלעדי אלוהים יענה את שלום פרעה, איך שהוא אומר עלו לאלוהים פתרונים, אבל אנחנו רואים הרבה את הנכבדות שהייתה ליוסף. כשאשת פוטיפר רצתה לפתות את יוסף, כתוב בתורה וימהל. המדרש מביא שאמר לה על אשת פוטיפר, הקדוש ברוך הוא רגיל להתגלות על בית אבא, בחר באברהם, בחר ביצחק, בחר ביעקב, אולי הוא יבחר בי, אם אני אהיה איתך, מה יהיה? אמר לה, הקדוש ברוך הוא רגיל לדבר עם בית אבא, ואם אני אהיה איתך ואני אהיה טמא, איך אני אדבר איתו? זאת אומרת שמה שגרם לו לנצל מהעבירה זה היה הנכבדות שבו. ברגע שהוא היה נכבד, הוא הרגיש שזה לא מתאים לו לעשות כזאת עבירה. בליטא ידוע שהיה שתי אסכולות איך אדם נלחם עם היצר הרע. האסכולה של נוברדוק הייתה שבן אדם ישפיל את עצמו, יבוא לבית מרקחת, יבקש אני יכול לקנות פה מסמרים, ואז יצחקו עליו, ופה יעשה ויצחקו עליו, ואז הוא ירגיש שפל בעצמו, וכך הוא ינצח את היצר. אבל בסלבות כאמרו זה נכשל. הדרך היחידה להצליח לנצח את היצר הרע זה דרך גדלות האדם. שאדם יודע שהוא צלם אלוהים, שהוא יכול להגיע לדרגות גבוהות, שאדם מרגיש שהוא נכבד, אומר איך אני אעשה את העוון הזה? איך אני אעמוד אחר כך לפני בו? אני האדם כולי, האדם השלם, האדם הנכבד. וככה אנחנו רואים אצל יוסף, והרב חיים שמואלביץ מביא שזה מה שבסוף אנחנו רואים ולא ידע איתו מאומה, כי אם הלחם אשר הוא אוכל. הרמב"ן אומר שלא היה רואה שהוא היה אוסף ממון לצורך עצמו, רק את מה שהוא היה צריך, הסתפקות במועט ללחם שהוא היה צריך את התחינה שלו עם מה שהוא היה רגיל לאכול בשביל חיי הנפש. כתוב שתפסה אותו בבגדו ותתפסו בבגדו, תשכבה עימי, וינוס ויצא החוצה ויעזוב בגדו אצלה. הרמב"ן שואל, מה הוא היה גבר, הוא לא יכול לחטוף לה את הבגד? יריח, בסוף היא העלילה עליו עלילה. אומר הרמב"ן, לכבוד הגברת, היא הייתה הבוסית שלו, הוא לא רצה לפגוע בה, הוא לא רצה לחטוף מידה את הבגד. כך אומר הרמב"ן, הנכבדות שבו לא נתנה לו לפגוע בבוסית שלו. הגם שהוא ידע שהיא יכולה להעליל עליו כמו שהיא עשתה לו ושמה אותו בבית הסוהר שנים. האור החיים הקדוש מביא בסוף בפרשה כתוב וימות יוסף וכל אחד וכל הדור ההוא. הוא אומר כל זמן שיוסף היה חי, עם ישראל היו הרבה יותר נכבדים מהמצרים, לכן לא יכלו לשעבד אותם. יוסף מת, אחר כך היו שווים בעיניהם, אחר כך האחים מתו, כבר התחילו לבזות אותם, אבל עדיין לא יכלו לשעבד בהם, כי עם ישראל היו מתנהגים בצורה מכובדת. כשמת כל הדור ההוא והתחילו להשפיל את עצמם, הוא אמר הצליחו לשעבד אותם. איך מגיעים לדרגה כל כך מיוחדת, לכל כך אצילות, לכל כך עדינות נפש, כמו שהמנוח עליו השלום היה. כתוב במשנה באבות איזה הוא מכובד המכבד את הבריות, וזה מה שהוא היה. קטן, גדול, כל אדם היה יושב מכבד אותו, מרעיר לו פנים, יושב ומקשיב לו בענווה, בצניעות, ואיזה הוא מכובד המכבד את הבריות. כתוב במדרש למה הוא נקרא מלך הכבוד הקדוש ברוך הוא שחולק מכבודו ליראיו. הראש שמעון לציון דיבר שאדם צריך להתעורר. אני חושב שכל אחד שיכול לקחת מהמעלות שהיה למורי חמי רבי אליהו שמואל זכר צדיק לברכה, זה היה באמת האצילות נפש. הוא היה נסיך, הוא היה מלך, הוא התנהג עם כל בן אדם בצורה מכובדת, ידע להעריך כל אדם, ידע להקשיב לכל אדם, ידע להתנהג בענווה, בצניעות, בפשטות. ואם אנחנו בעזרת השם כל אחד ייקח מהמעלות האלה, אנחנו נראה שזה באמת הדבר שאדם יכול להצליח להתגבר מכל מיני מכשולות ועבירות וכדומה. ויהי רצון שיהיה באמת מליץ יושר על המשפחה ועל התלמידים שלו בארץ ובעולם, ונזכה למשיח צדקנו במהרה בימינו אמן. לפני שידבר הרב יעקב בן עזרי ראש הכולל, הרב קצין יאמר את הסיפור ויחתום את הערב שאול הבן של הרב שמולה. אני רוצה, יושב פה הרב אליהו בירנבאום ממסע עולמי, אז אנחנו דיברנו על המסעות של הרב שמולה, והאמת שלא הספיק הרב קצין לדבר על חירוף הנפש שהיה בנסיעות האלה. לנסוע לפיתגורס בחורף
בכל השלגים האלה. להיתקע בערי פמיר באיזה רכב בגלל סופת שלגים, ואחרי זה שנחזור אחורה איזה 3 שעות בלי שאנחנו יודעים לאן נגיע, ובסוף מגיעים בדרך אחרת למרגלן בבוקר, ואז אנחנו מוצאים דבר נפלא. המים של המקווה מים חמים. היה עוד משמע שמישהו ישתמש בו. אבל מה? ארון הקודש, יש ספרי תורה, אבל לא יודעים איך לקרוא. ואז החליט הרב קצין והרב שמולה, שהיינו ביחד, להביא למקום הזה גם כן אדם שיטפל במקום, שיפתח את המקום, ובעצם מכל הדברים האלה התפתחו דברים. אני זוכר גם את הסיפור איך שהוא הגיע לקולומביה בכנס הרבנים, שהיה הרב בקשי דורון שם, וגם כן כל הקשיים שעברנו, ויושב פה דוד אלרוסה, ישב פה דוד אלרוסה, שגם כן דאג, וכולם דאגו וכיבדו את אלה שהיו מוכנים, מעולם לא ישנו, לא בבתי מלון ולא בבתי הערכה, אלא רק בבתים של התלמידים או של אלה שירחו אותנו. מעולם לא לנו בבתי מלון. להפך, יצא לי לישון עם הרב קצין, והוא כטוב ליבו אמר לי, טוביה, אתה צדיק. שאלתי אותו, למה הרב? הוא אומר לי, כי אתה התחתנת עם חרשת. הוא היה נוחר, הרב יעקב, סליחה, הרב קצין הסיפור, ואחרי זה הרב יעקב. אני צריך לספר סיפור על מידותיו של הרב שמולה. סיפרתי את זה אתמול בבית של המשפחה, אבל זה אני רוצה לספר לכם איזה מידות נעלות. שרציתי לפתוח את הישיבה, וראיתי יש צורך ויש זה, ואני הכרתי את הרב שמולה מארצות הברית, אז אני אמרתי בואו נפתח ישיבה. אז הרב שמולה, שהוא היה מהנדס, הוא היה עובד בשביל ממשלת אמריקה, שהיו בונים את השדה תעופה בנגב. למה? אנחנו היינו עומדים לעזוב את סיני, אז הוא היה אחד מהאנשים שהיו בונים את השדה תעופה בדרום. אז הלכתי אצלו ואמרתי לו, הרב שמולה, איך החיים, איך הזה? הוא אומר, עכשיו ברוך השם אני מרוויח טוב, גם כן אני קונה כל הפרודוקטים האמריקאים על מחיר של אמריקה, לא על מחיר של ישראל, וגם כן יש לי חופשים, יש לי את זה ויש לי את זה. עכשיו הרב קצין, מה אתה רוצה? אמרתי, אני רוצה לפתוח ישיבה של אמריקאים, אבל 3 דברים אני יכול להבטיח לך. 1, אני משלם לך חצי מה שאתה מרוויח, 50%. אני מבטיח לך שתעבוד פי 2 יותר קשה. ודבר השלישי, מה שאני אמרתי לו, שתהנה ממעשה ידיך. והוא אמר לי, תן לי דקה, לקח את הכתב יד שלי, והלך אצל הרב ליפשיץ, הוא בודק כתב יד, הוא גרפולוג. אז הוא שאל את הרב ליפשיץ, אם הרב קצין נאמן. לא, אולי אני גנב, אולי זה, אולי זה. הוא אומר, הוא פחז כמים, הוא קצת קרייזי, אבל ישר. אז הוא בא חזרה ואמר לי, אני בפנים. רק רגע, הוא היה עובד כבר חצי שנה בעבודה הזאת, אבל היה עובד עבודות פשוטות. למה עבד עבודות פשוטות? לא היו נותנים לו עבודה גבוהה. למה? כיוון שלא היה סיווג ביטחוני. הוא לא היה לו סיווג ביטחוני, ועבד שם חצי שנה, ועכשיו הוא צריך להיפרד מהם.
אז פתאום, יומיים אחרי שדיברנו והוא קיבל את זה, הבוס שלו בא אצלו ואמר לו, אתה מפוטר. הוא אומר, למה אני מפוטר? הוא אומר, לא עברת את הסיווג הביטחוני. הוא אומר, מה זאת אומרת? אבל למה לא אמרתם לי את זה לפני חצי שנה? הוא אומר, אני אגיד לך מה קרה. שלקחנו אותך, לא ידענו אם יש לך או לא, אבל לא רציתי לאבד, אז נתתי לך עבודה. זה. אבל כששמתי את הנייר שלך, שאני הייתי צריך לשלוח לוושינגטון בשביל הסיווג הביטחוני, פעם פתחתי את המגירה, והנייר שלך נפל אחרי המגירה. ורק עכשיו מצאתי את זה, לפני שבוע, רק עכשיו מצאתי, והיו קוראים לו אילי, היו קוראים לו אילי. רק עכשיו מצאתי את זה, אילי, ואתה לא עברת את הסיווג הביטחוני. הוא אומר, למה? מה עשיתי? הוא אומר, אתה יליד מצרים. יליד מצרים לא יכולים לתת להם לעשות את הדבר הזה. והשידוך הזה, בט"ו בשבט, יבוא עלינו, היה צריך להיות 35 שנה של השידוך הזה. זה, אני תמיד שואל אנשים מתי שנפטר מישהו, אם עזבת את העולם הזה קצת יותר טוב ממה שמצאת או לא. ועל אליהו מצא את העולם לא כל כך טוב, אבל שהוא עזב את העולם, הוא עשה את זה, מצא את זה ועשה את זה הרבה יותר טוב, ובזכותו אנחנו פה. זה היה יותר יפה, אבל יש לו דבר יותר גדול. כל אחד שהוא עושה משהו, יש לו שופר שהוא תוקע, תראה מה שעשיתי, מה... אם אתם רוצים לדעת, תשב לידי, תראה מה זה תרועות. אבל הרב שמולה עשה את זה בשקט, בענווה ובשמחת ליבו, שהקדוש ברוך הוא ייתן מנוחה למשפחה, ייתן הצלחה לילדים, והתפלל עלינו מלמעלה, כיוון שאנחנו צריכים את התפילות להמשיך. אני פחז כמים והוא מיושב לאט לאט. הרב שמולה, מתי שדע בו לדבר איתו, פעם אחד אומר, הרב קצין, אני צריך תוספת במשכורת. אמרתי לו, תלך לדבר עם הרב שמולה. הוא אומר, דחילק, אני לא... הוא מדבר יותר מדי לאט. אתה חותך. זה מה שעשה אותנו. שהמהירות שלי והמתינות שלו, זכינו לבנות עתיד יותר טוב לעם ישראל. שיהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. דודי ירד לגנו לערוגות הבושם, לרעות בגנים וללקוט שושנים. אומר המדרש שהקדוש ברוך הוא נוטע שושנים בעולם, מתי שהם גדלים, מוכנים, כותב אותם. לשושן תלוי איפה אתה אוחז בו. אם אתה אוחז בו למטה, אתה נתקל בקוצים. זה היה רב שמולה, היה לו תפקיד לא הכי מבוקש, לשמור על הכסף. הרבה נתקלו בקוצים שלו, וזוכרים אולי. היום נעשה לו צדק. נעשה לו צדק שאנחנו התרוממנו, והסתכלנו קצת למעלה ביופי של השושן,
שהיה לנו, יופי של מידות. אני רוצה רק להגיד משהו פשוט. לפני חודש וחצי הלכנו לבקר אותו קצת יותר, ומצאנו אותו במצב לא טוב, לא רוצה לצער את הציבור, אבל עם צינורות, הזנה, שקיות, לא יכול לדבר, רק כותב פה ושם. אני בתוך ה-30, היום זה גם ה-30 של האבא שלי, הרי כפרת משכבו, ולפני חודש אני יושב באשדוד, 7, ואני מקבל טלפון. מי נמצא על הקו? הרב שמולה. יכול לדבר? איך? אני לא יכולתי לקבל את הטלפון הזה. אני יושב בתוך העבר שלי, אבל אני לא יכול לקבל טלפון. אני יודע איזה איסורים זה, כל מילה. ואני רואה פה, היה לי טלפון ישן, שאני רואה פה כמה שניות עוברות. אני שומע אותו, וגם מסתכל על השניות, ואני רואה את הכאב שלו, מרגיש את הכאב שלו. מה אני עושה? אני נתק את הטלפון? כדי שלא יצטער לדבר יותר? או לא? אני אתן לו, זו החלטה שלו. אם הוא החליט לדבר איתי ולנחם אותי, זו החלטה שלו. אז אני שומע אותו בכאב ובנחמה, שהוא מדבר איתי על אבא שלי, ואני רואה בסוף 4 דקות חלפו. איך? מאיפה הוא מצא את הכוח לדבר? 4 דקות, זמן שכל מילה רק בפתקים. 4 דקות דיבר איתי, בנו של עולם, אני בוכה פה. איך אפשר? איזה אצילות נפש, שהוא מגייס את הכוחות שלו מאיפה שאין, למלא את חובתו הפרטית, המוסרית. אף אחד לא ביקש ממנו למלא את חובתו המוסרית שהוא מרגיש. 25 שנה ישבנו יחד, חגים עשינו ביחד פה בישיבה, ראש השנה היינו פה, היה בא לתפילה, אני עוד זוכר, ועוד בשמחות. אף פעם לא היה ברוך השם שום אבל, ועכשיו זה קרה בזמן שהוא לא יכול לנחם, הוא לא יכול, והוא מחפש את הכוחות באיפה. זה אצילות, זה יופי, זה שושן, זה המקום הגבוה של השושן הזה. אני לא יכול להאריך יותר, אבל אני רוצה לזכור אותו בחלק העליון, השושן הזה, ושיהיה תמיד לנו דוגמה שאם רוצים, יש אפילו במקום שאין למצוא כוחות לעשות את הדבר הנכון. יהיה זכרו ברוך. לפני ששאול ידבר, אני רק רוצה לומר בנימה אישית, רב אליהו נפרד מן העולם, ואני עד לעניין הזה, מתוך אהבה עצומה של בני משפחתו, אשתו, בנותיו, בנו, חתנו, מתוך הידידים. באמת הייתה מעין עלייה לרגל אליו. אני כל פעם שבאתי ואנשים השתדלו לעשות שם עניינים, אהבה רבה הייתה, והוא חיזק אותנו שהוא אמר, טוביה, תדע לך, אנחנו נעשה עם ירצה השם מסיבת הודיה, ועם ירצה השם נחזור ונמשיך ונעבוד. אני רוצה לסיים את דבריי מתוך 2 דברי תורה. דבר תורה אחד זה הרעיון של חתימה מעין פתיחה. אני לא בטוח שזה כתוב בתנ"ך שלו, אבל אני יודע שדיברנו על זה. דיברנו על כך שמי שפותח את הנביאים זה ספר יהושע. ומה אומר לנו הפסוק הראשון של יהושע? אומר את המשפט הבא. יהושע אומר לנו את המשפט הבא: ויהי אחרי מות משה עבד השם. ויאמר השם אל יהושע בן נון משרת משה לאמור, משה עבדי מת וכו'. חתימת הנבואה שהיא בידי מלאכי
היא גם כן נחתמת ברעיון הזה. זכרו תורת משה עבדי, אשר ציוויתי אותו בחורב על כל ישראל חוקים ומשפטים. בהקשר שלנו אומר מלאכי עוד פסוק שהוא חשוב לנו. הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בוא יום השם הגדול והנורא, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. זכר רבי אליהו שלנו שהופיע והשיב לב בנים על אבותם במובן העמוק ביותר של המילה. אני הזכרתי את הרעיון של אהבה, ואני הייתי עד בלילה האחרון לכמה אהבה היו למי שהיה ליד מיטתו, אם זה אחותו, באמת אהבה עצומה הייתה שם. וחשבתי לעצמי היום בתפילת מעריב שהמבנה של התפילה הוא שלפני שאנחנו מקבלים עול מלכות שמיים, לפני שאנחנו אומרים שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, אנחנו אומרים שתי ברכות. ברכה אחת זה יוצר המאורות, והברכה השנייה זה אהבה רבה אהבתנו. בעצם גם שני החומשים, והוא היה איש שכל פעם היה צמא, תמיד היה תופס לי ביד. טובי, לדבר עוד משהו לפני שאתה הולך, כי הרבה זמן לא הייתי פה בישיבה, יודע את זה הרב קצין. יודע? יודע. ברחת לנו. ואני תמיד אמרתי לו שהנציב קורא לספר שמות החומש השני. מה זה החומש השני? הוא לא עומד בפני עצמו בלי החומש הראשון. למה? כי מדובר פה בשתי יצירות. ספר בראשית עוסק ביצירת העולם, וספר שמות עוסק ביצירת עם בני ישראל. והכל בבחינת עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. נדמה לי שזה המבנה התפילה שעליו אנחנו מדברים. יש את היצירה של יוצר המאורות, אחרי זה יש את יצירת בני ישראל, אהבה רבה אהבתנו, ורק אחרי זה אנחנו לקבל את שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. ומתוך אותה אהבה שהייתה לרב שמולה, וכמו שציין עכשיו הרב בן נזרי על הדימוי של השושן, על הקוצים והשושנים, היה לו תכונה אחת. איך אמר לי הרב קצין? אם יש מישהו ששומר על הגב שלי, זה הרב שמולה. אני יכול להיות סמוך ובטוח ב1,000,000% כל עוד הוא נמצא לידי. זה היו המשפטים שלו. אני לא רוצה להרחיב הרבה על דברים. שאול, בבקשה. אני רוצה לפתוח בכבוד אכסניה. להגיד תודה רבה לכל מי שעומלים ועוסקים פה. כבוד הרב, מורה, שותף, ידיד לדרך, חבר בכל לא בחלומות.